טוב לכולם, ערב טוב, וואי, מוצאי שבועות שמח, ערב שבת שלום, ערב שבת פרשת נשאות, תשפ"ד, אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית, כאן ברדיו גלי ישראל, ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM. כאן איתנו מיכאל אנקרמן, מה שלומך מיכאל? הכל בסדר, ברוך השם, היה שבועות מרומם. בלי הנראה, קיבלנו את התורה שוב, ושוב, ושוב, ברוך השם. אבי ברמן איתכם באולפן, ואנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, רבה הראשי של העיר צפת בתוכנית אקטואליה יהודית. וכן, בואו נתחיל עם זה שאנחנו ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? מיוחד במינו. תודה, אמרת שקיבלנו את התורה שוב ושוב ושוב. תודה, כותב החידה בספרות דבש לפי, שכל שנה אנחנו מקבלים את התורה בחידושים יותר גדולים משנה שקודם. יש חידושים ששנה שעברה לא היינו יכולים לשמוע, להקשיב, להכיל. והשנה אנחנו, כן, התפתחנו, העולם התפתח, התאר, נתקן יותר, אנחנו, השתננו, יש פחות רשע בעולם, ואנחנו זוכים לקבל תורה במדרגה הרבה יותר גדולה, חידושים חדשים באותה בשנה הזו. מצד שני, גם איבדנו הרבה מאוד צדיקים השנה. נכון, יש להחלט, כן, ממש אתה צודק. ומצד שני, חילינו, עשרנו איום נורא של אויבינו ושנאינו שעמדו עלינו לחלוטנו וניסו להשמיד אותנו. וכמו שמסתכלים על החלק הכואב מאוד של מה שקרה, שאתה מתאר נכון, יש גם צד שני, שאנחנו ברוך השם סוף סוף קמנו, התאחדנו, נלחמנו, הקנו אותם, מקים אותם, אין יום שלא מקים אותם. אני הייתי פה בשבועות, בצפת, אני יודע, אנשים במרכז הולי לא שמו לב, אבל זיקוקים. מאות טיסות של מטוסים, מאות. מאות מטוסים, אולי אתם זוכרים חזרו פעמיים. שלנו. אני מניח, שלנו, כן, שיצאו לתקוף בלבנון, אתה שומע את השעתה של המטוס, אתה רואה אותו חדור מטרה, אתה מברך אותו ש... יפגע במדויק. יפגע במדויק, בדיוק, שיעשה את העבודה. אני אומר לך, מאות טיסות עברו מעליהם, מאות טיסות. מאות, אתה נותן שיעור, אתה יודע, איזה שבועות, נותנים שיעורים, פה, שם, מסתובב. תפילה, אתה לא יכול לישון, אני אפילו מתה עייף. בשאגות מחריפות הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל החג. אמרנו, יקום אלוהים, יפוצו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו. זה המזמור שאנחנו רגילים לומר בחג השבועות. כן, יש מזמור, מזמור סמך בתהילים. זה מזמור שמדבר על הקעת האויבים. מזמור מיוחד, שנועד לומר שכשהקדוש ברוך הוא מתגלה, זה לא רק peace and love, שזה מאוד חשוב כמובן, אלא זה השעה שבה ריבין סוע ארון, ואמר משה, קום השם, ואפוץ אויביך. וינוסו. כן, בדיוק. אבל בפסוק הזה יש מזמור בתהילים. יקום אלוהים, יפוץ אויביו, וינוסו משלם בפניו. זה דבר שקורה בימים האלה. זה דבר מאוד חשוב. צד שני, השאלה מה אנחנו רוצים שהם ינוסו מאיתנו או שאנחנו נשמיד אותם הרב? חלק ככה, חלק ככה, תלוי איזה. כמו שבקריית ים סוף, לא כולם היו אותו דבר, נכון? היו כאלה שנעשו, היו כאלה ש... כן. טוב, אני בשלב שאני רוצה, לא יודע, כל אויבי ישראל פשוט שלא יהיו... לא יישאר מהם סגד הפליט. לא יישאר מהם זכר. אתה יודע מה אני מסכים איתך. ככל שאנחנו משאירים להם זכר, תן להם עוד שנתיים והם... חוזרים לתקוף. בדיוק. בדיוק. כן. טוב, כבוד הרב, אנחנו רואים
שמצד אחד היו, ברוך השם, הרבה מאוד טיסות שלנו מעל שמי צפת והצפון, מצד שני, לצערנו, גם הם, יש להם עזות פנים של לראות חזרה ערב. נכון. כן, ראינו במשך חג גם כן כמה וכמה פעמים שפה הזקות, טילים שנפלו עלינו. ברוך השם, אתה יודע, יש את יהודים החכמים שמייצרים את חטא שלוש וכל מיני הגנות, ועצרו את כל הרשעה הזאת. עצרו אותה. ברוך השם. ברוך השם. טוב, מקווה שנשמיד את כל מי ששולח, ואז לא נצטרך מערכות הגנה בכלל. כן. טוב, הרב, אני דווקא מסתכל על כל אלה ש... אתה יודע, יש דו פרצופיות בעולם, ואני חושב שכל יהודי בעולם רואה את הדו פרצופיות הזאת. יש היום 117 מיליון איש בעולם, שהם נעקרו מהבתים שלהם בשנה האחרונה. 117 מיליון. 117 מיליון. כן. ערבים. מה זה? ערבים? גם ערבים, כולם. מכלל העולם. 117 מיליון אנשים נעקרו מהבתים שלהם בשנה האחרונה. נכון? כן. אבל אתה מסתכל בתקשורת של העולם, וכאילו רק איזה מיליון נעקרו. ואתה שואל את עצמך, רגע, הרי שנה שעברה גם נעקרו, ושנה לפני גם נעקרו, ושנה לפני כן גם נעקרו. מה קרה שהשנה כל רחובות אירופה ורחובות הקמפוסים בארצות הברית מלאים בהפגנות, כי השם ירחם, יש לך עקורים מעזה? יש אומרים שזה מאהבת הפלסטינים, יש אומרים שזה משנאת ישראל. ואני שואל, טוב, ברור לי מה דעת הרב, אבל אני שואל, כל אותם, הרי היו בחירות בשבוע האחרון באירופה. הרי אני חושב שהרב ראה את כל הנתונים, אני לא בטוח שכל המאזינים שלנו ראו אותם, אבל חשוב מאוד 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 להסתכל על זה, מכיוון שקרה פה איזשהו מהפך באירופה, שאני לא בטוח שאנחנו מבינים עד כמה. מחברות פרלמנט ספציפיות כמו קלדלי חברת הפרלמנט האירופאי בדיוק, הרב זוכר את השם הזה? רק שאמרה פלסטין חופשית מן הער ועד הים גם היא סירבה לגנות את מתקפת הטילים והכתב"מים על ישראל היא אחד ממש מהקולות הכי חריפים נגד ישראל בפרלמנט הייתה תומכת של אסד הכחישה את מעשי הטבח שהוא ביצע נגד מתנגדיו היא תמכה בפוטין התנגדה לסיוע לאוקראינה מאירלנד כן אלה אוהבי ישראל ידועים אלה. כן. קיצור, היא אותך מהפרלמנט, אבל אתה גם מסתכל מה קורה... מי הדיח אותה? שאלה מעולה, אני לא יודע הרב. הרב היה עבודה? שמעתי שיש שם 500 מיליון בוחרים, זאת אומרת, 500 מיליון בוחרים הדיחו את הרשעה הזאת. נכון? נכון. זה הסיפור, זאת אומרת, הציבור באירופה, אלה ש... מזכיר את האירוויזיון, הרב. מזכיר את האירוויזיון, אבל צריך להבין, יש פה תהליך מדהים, שבו אירופה מתחילה לחזור בתשובה. זה לא יאומן. אותם אלה שכל כך שנאו אותנו, וכל כך עמדו מן הצד כשהנאצים טבחו בנו, שום דבר, לא היה להם שום נקיפות מצפון. בקושי היו חסידי אומות עולם בודדים שהצילו אותנו, העם הזה מתפקח, וזה הרי שינוי, מה שאתה מתאר הוא שינוי שקרה לא במקום אחד, הוא קורה בכל אירופה. כל אירופה משתנה. דבר מדהים. גם בעצם גרמניה, הגרמנים עשו מהפך. הצרפתים עשו מהפך. בספרד מהפך. בבלגיה מהפך. באיטליה כבר מזמן מהפך. בהונגריה כבר מזמן מהפך. יש פה מהפך שקורה בכל אירופה, אותם אירופאים שהיו פעם כל כך שונאי ישראל,
הם פתאום מבינים שכל הדקלומים האלה על פלסטין חופשית מנהר ועד הים, הם שקר. הם שקר, שקר, שקר. אולי בגלל שהם... לא רק שקר, אתה גם קורא להשמדת עם. כן, זה מי שאומר פלסטין חופשית מנהר ועד הים. זה מה שהוא אומר. זאת אומרת, אין ליהודים זכות קיום, לא באירופה ולא בישראל ולא בשום מקום. וגם לא באוניברסיטאות בארצות הברית, גם שם אין להם מקום. עליבא דה כל האנטישמים הפרוגרסיביים. אין מקום ליהודים על האדמות. גם בירח הם חפשו מקום, יגידו שהם מזהמים את הסביבה. זאת אומרת, מי שחושב, שאם אתה תיסוג מאלון מורה ותבוא לצפון תל אביב, אז כולם ילכו לך כפיים, אינו לא טועה. אינו לא טועה, זה חלום, חלום ורוד, חלום לקיץ, שאין לו שום התכנות. יש פה אנטישמיות צנעת ישראל, עלילות דם, כמו שהיה לי מקדם, רק השמחה הגדולה שלנו... אבל הציבור מתחיל להתעורר. שהציבור מתעורר ומבין שהמלכים האלה, האנטישמים שונאי ישראל האלה, נמתים חורבן עליהם, נמתים חורבן על אירופה. הרי המוסלמים האלה, צריך לומר בפה מלא, הם לא לוטשים עיניים רק על ישראל. יש להם חלום מאוד ברור, לכבוש את פריז ולסוף להם את הכנסיות. כבר ספרו 100 כנסיות באירופה החודשי. כן. 100 כנסיות בקנדה, רב. מה? קנדה? גם ספרו? כן. חשבתי שרק באירופה. לא. גם קנדה. גם קנדה. כן. ומי שלא מבין את זה, הם פשוט ישמידו גם אותם. סוף סוף יש אנשים פיקחים שהם מתנתקים מהפוליטיקי קולקט, והם מבינים, מבינים סוף סוף באיחור אולי, בשביל 6 מיליון יהודים באיחור גדול, אבל מבינים באיחור שהפתרון הוא, הפתרון הוא ישראל. הפתרון שלהם הוא לא הפלסטינים, הם ישמידו אותם, יאכלו אותם. בצורה הכי אחרית, הכי אחברית והכי מגילה שיש. כמו שהם עשו פה, הם אין להם שום סנטימנטים. שום דבר. וככה הם עושים. זה מציאות שצריך לשים אותה לשולחן. אבל אתה יודע, שלפעמים אדם מחזיק בשקר, גם כשהוא רואה את האמת מול העיניים, כתוב רשעים אפילו לפתח גנם לא עושים תשובה. זאת מציאות שצריך להכיר אותה. להכיר אותה, וכשאתה רואה את הרשע שגם כשהמציאות תופחת לו מול עיניו, הוא ממשיך לדקלם את השקר כאילו שום דבר לא קרה, אתה צריך לדעת, אני לא צריך ללכת אחרי ההבל שלו. עיניים להם ולא יראו. עיניים להם ולא יראו במחירה. במחירה פשוט, הם לא רוצים לראות. אולי הם כבר לא יכולים לראות, לא יודע. אבל זאת מציאות. אבל אני חושב שזה דבר מאוד מעודד, משום מה לא ראיתי אותו... לא ראיתי אותו מדווח בכל העיתונים, למרות שזה צריך לתת כותרת הראשית. וכשהייתי אותו מדווח, אתה יודע, ראיתי אותו מדווח, נגיד בוואלה, שם כתוב, הימין הקיצוני והגזעני ניצח את המתונים מהמרכז. אתה מבין, במקרון שנפל בחצי, כן, אומר, הוא המתון, הוא המרכז, הוא הרוב, והקיצון זה הרוב. אתה מבין, מנסים להנדס לנו את התודעה. מי הקיצוני? המיעוט הוא השפוי, והקיצוני זה הרוב. החושך זה הרוב, אני לא מבין, הרב, אני לא מבין בפוליטיקה צרפתית. בסדר? יש לנו פה מיכאל אנקרמן, הוא לא יסמן לי אם אני צודק או לא. אבל יש את מרין לפן, שאני יודע, את השם הזה אני מכיר כבר הרבה שנים, ואני רואה שהיא מקבלת, כרגע יש סקר של רשת BFMTV, שזה בתוך צופת, והיא מקבלת 31% תמיכה. עכשיו, איחוד מפלגות השמאל מקבל 28% תמיכה, ומקרון מקבל 18% תמיכה. עכשיו, התקשורת ממשיך לקרוא לה הימין הקיצוני. עכשיו, אני שואל, שוב, אני שואל ומנסה להשוות למה שקורה פה במדינת ישראל, על בסיס מה שהרב אומר. כאילו, פה במדינת ישראל ימשיכו לבוא ויקראו לממשלת ביבי של 64 מנדטים, ממשלת ימין קיצוני.
נכון? כן. למרות שהם רוב המצביעים במדינת ישראל. רוב המצביעים ורוב מוחלט של היהודים. בוודאי. ואני אומר, אוקיי, רגע, רגע, אם קוראים לה, ושוב, לא קראתי את המצע שלה ואין לי מושג מי וכלום, ממש, באמת שאין לי כלום. אבל אני אומר, שמע, מי שמביא 31% לעומת 18% הוא הקיצון, והוא ה... לא יודע, קשה לי מאוד להבין האם מנסים לשטוף לנו את המוח ומנסים לגרום לנו לבוא ולהגיד, אוקיי, היא בטוח רע בגלל שקוראים לה קיצונית, או שזה פשוט כמו במדינת ישראל, שבו קוראים גם לרוב במדינת ישראל קיצונים. אני אזכיר לך שגם לטראמפ הם קראו אנטישמי. זה שיש לו נכדים יהודים, זה לא משנה. זה שהוא העביר את שגרירות לירושלים, זה לא משנה. הוא אנטישמי. ככה ציירו אותו בישראל, אותם מהנדסי תודעה. ככה מציירים את אורבן, את מלוני, מאיטליה. אלה אנטישמים. מה זאת אומרת? הם אנטישמים. תתמוך בשמאל הפרוגרסיבי שנסע אותנו על כפיים ב-7 באוקטובר בשמחת תורה. אותו שמאל שחבר לנאצים, הוא לא אנטישמי. הוא אוהד ישראל. ואותם אלה שתומכים בשגרירות בירושלים, הם אנטישמים, הם שונאי ישראל. אנחנו צריכים לפקוח את העיניים. כי מהחושך של ארץ וערפי לאומים. ונקראה ירושלים עיר האמת. אומר הגאון מווילנה, המלחמה הגדולה על ירושלים תהיה על אמת מול שקר. אלה שבאים ממול, כל הסתרה אחר משקר. משקר. אלה הערבים בעזה. הכלי המרכזי שיש להם זה שקר. אתה רואה כל כך הרבה תמונות על אלה ש... הילדים מסכנים שנמצאים בתוך תכריכים, סוגים בדם, צומים בסינים אותם, שולחים לעולם, ודקה אחרי זה, אתה רואה אותם יוצאים בתוך התכריכים צוחקים. ואת אותם סרטונים שאנחנו מקבלים, כל אחד מקבל, כל אחד יכול לראות. כל אחד לראות, יכול לראות את השקר הגש שלהם, אבל זה לא משנה. עומד רופא במרכז רפיח, בנוסירת, ובוכה, אומר, החמאס האלה ארורים, רשעים, הולכים על ג'זירה, לוקחים את הסרט הזה, חותכים חתיכות, וכאילו הוא מדבר עלינו, על הישראלים. כן, עברה את זה, הרופא הזה. כן, הרופא הזה, תאמין, אומנות השקר, אומנות השקר, פשוט אומנות השקר, בלי למצמץ. בלי למצמץ, לא מפחדים שמישהו יתפח על פניהם ויגידו להם אתם משקרים. לא מפחדים. אומר הפסוק, ונקראה ירושלים עיר האמת. הגאולה תהיה כשהאור, אור האמת של ירושלים, יגיע לעולם, והעולם יגיד, אני מעדיף את האמת, ולא מוכן לקבל את השקר. זה הסיפור. זה הסיפור שאנחנו מדברים עליו, שאנחנו נמצאים בו. אנחנו רוצים לדעת, יש אנשים שמתפקחים, לא מוכנים יותר לקנות את השקר. ושוב, צריך לזכור, אנחנו מדברים בבחירות בישראל, זה בבחירות של 10 מיליון תושבים, מתוכם שם זה 500 מיליון. 500 מיליון, זה המספר? כן, 500 מיליון בעלי זכות בחירה, כשיש למעלה מ-50% הצבעה, כן, אחוזי הצבעה. זאת אומרת, אחוזי הצבעה לא זניחים. ובמציאות הזאת באים למעלה מ-10% וזזים אומרים די לשקר. אנחנו לא מוכנים לאכול את השקר שלי כשלי התקשורת. כי הם רואים מה קורה בערים, במדינות שלהם אהב. בטח. בטח. הם יודעים שיש דין אחד למוסלמים שלהם החוק מתיר. ואם מוסלמי אנוס, הוא יצא בזיל הזול. בזיל הזול. יפטרו אותו, יגידו נסכן, כמו בארץ גם. מה שאחרים יחטפו עליו. בטח, פה בארץ גם, ברכת המשפט, כל מוסלמי שיעשה כל עוול, זה בכלל לא משנה איזה עוול הוא יעשה, כן? השופטים ישחררו אותו. כמו, להבדיל, כל מפגין קפלן, שאף אחד מהם לא נעצר. להם הכל מותר. אתה יכול לחסום כבישים, אתה יכול לשרוף מכוניות בכביש מספר 1, תעשה מה שתעשה, השופט מסופציות אותך.
אף אחד לא ישאר שם יותר מדי זמן, כי יש משפט אחד לכולם. אז המשפט הזה גם מופיע לצערנו גם במקומות אחרים. והדבר הזה הוא לא נתפס, כן? לא נתפס. לא נתפס. הנשיאים מוסלמים מקבלים היתר, כמו שבארץ. כן? הנשיאים מוסלמים יוצאים בעונשים כלילים שבכלילים. למה? כי הם מסכנים, כי הם... רב, אולי זה מגיע מזה ש... אנחנו אמורים לחוס ולחמול על הגר, יתום, אלמנה, מסכנים. הלכה אומרת, אין כולות בדין. לא תדע פנדל. אתה רוצה לרחם עליו, תרחם עליו אחר כך. תן לו תפריט שיקום. אתה מרחם על אנס, אתה מתאכזר לנסת הבא. ולא משנה אם הוא יהודי או ערבי או לא משנה מה. לא משנה משהו. הרב, אנחנו רוצים להגיד שלום לרב יהושע שפירו, ראש ישיבת ההסדר והישיבה הגבוהה ברמת גן. שלום הרב. טוב, שלום וברכה. מה שלום כבוד הרב? ברוך השם הרב יהושע. אנחנו שמחים לעלות לשידור היום את הרב יהושע, כי שמעתי איזושהי אמירה של הרב, ממש הייתה בעיניי כמו מים חיים על נפש היפה. הרב דיבר על דבר שאני ככה חש אותו הרבה זמן בליבי ומנסה לומר אותו, וכל כך שמחתי לשמוע את הרב יהושע אומר אותו, על כך שאנחנו נמצאים בניצחון ולא בכישלון. דברים פשוטים וברורים, אבל למה שאני יהיה דובר? בוא נשמע את הרב יהושע, מה הרב אמר? קודם כל ברכת השם עליכם רבותינו. אני אמרתי באמת דברים פשוטים. אני חושב שהמחלוקת האם נגיע לצחון מוחלט או לא נגיע היא שמה את שני הצדדים בטעות. האמת היא שכבר הגענו לצחון מוחלט. אלא מה? זה לא אומר שאין לנו מה לעשות הלאה. אחרי לצחון מוחלט יש המשך. עוד לצחון מוחלט. אבל לצחון מוחלט כבר היה. והפרמטרים של ניצחון זה לא מה פרשנים ממציאים היום בנוגע להיום. אלא יש בכל המלחמות כמה וכמה עניינים שבודקים האם ניצחת או לא. הלכתי פשוט לבדוק קצת בויקיפדיה על מלחמות. ראיתי שתמיד יש טבלה בסיום המלחמה, אחרי כמה כוחות היו ומי עמד בראשם וזה, ומה הסוף? הסוף נמדד אולי יותר מכל דבר אחר בכמות האבדות. כי איזה מכה, ספק, כל צד, זה הפרמטר, רב. אולי הראשון, הרציני, לבדוק מה תוצאות המלחמה. וכשתסתכלו על כל המלחמות, תראו כמה עבדות לצד הזה, כמה עבדות לצד הזה, והפרופורציות ביניהם מלמדות, מי בעצם נתן מכה אחת הפיים. הלכתי לבדוק במלחמותינו הידועות. מלחמת יום הכיפורים, בין 7-9 נופלים, בצד השני יש על כל נופל שלנו. הצלחנו לפגוע בהם פי 7-9. במלחמת ששת הימים, שאין ספק שיהיה ניצחון המזהיר ביותר בתולדות מדינת ישראל, היו, לא ברור מספיק כמה היו נופלים אצל האויב, אבל אם תיקחו ממוצע של מה שכתוב בוויקיפדיה, המהלך הכי פשוט, הכי נקי, אז תמצאו שזה 1-22. על כל הרוג שלנו, הפלנו בהם 22 הרוגים. ואם ניקח את מלחמת שמחת תורה, ונוציא את הטבח, גם אם הטבח זה הרבה יותר מ-22, אבל נוציא את הטבח, ונדבר רק מתחילת התמרון, המלחמה, אז נמצא שזה בערך 1-20. זה דבר מיד שהוא קצת עולה, קצת יורד, לפעמים מגיע ל-130, אבל מספרים מסדר גודל אחר לגמרי. אפילו דרשנו את זה בשבת מחוקותיי, שהתורה אומרת, ורדפו מכם 500, ומאה מכם רבבה ירדוף, זה כך הוא החשבון. זה 1-130? חמישה מאה זה בערך 6 ימים, 1-20. ומאה רבבה, שזה 1-100, זה מלחמת שמחת תורה. הרב ישוע, לא הבנתי, סליחה. אתה אומר שבמלחמה הזאת, על כל הרוג שלנו,
מתחילת התמרון יש 20 או 120? 120. 120 חללים ערבים על כל חלל שלנו? נכון. אתה תגיד את זה עוד פעם. אני אומר עוד פעם. זה נורא פשוט, אני רק בודק מספרים. על כל חלל שלנו, שאנחנו בסביבות ה-300 חללים, נדמה לי שעוד לא הגענו ל-300, אבל אני לא עוקב כל יום. אני מדבר מה שעקבתי לפני שבועיים שלושה, שאז נשמעו הדברים. אנחנו נדמה לי עוד לא הגענו ל-300 חללים, והם נמצאים היום למעלה מ-37,000. עכשיו תיקח 1,000 ומשהו מהם, 1,500 מהם, שהם נפלו ב... אותו טבח שבהתחלה לכן חשבנו שיש הרבה יותר הרוגים ובסוף הסתבר שזה רק 1,100 ומשהו כי חלק מהגופות שמצאו שם היו של נוחבות עם מחשימם ואם תיקח בסוף את החשבון זה 1 ל-120, נורא פשוט 300 שלנו, 36,000 שלהם, 1 ל-120. אני שומע את הדברים האלה והם מאוד חשובים, כי אני ממש מרגיש שזה חלק מתיקון של חטא המרגלים. גם חטא המרגלים זה הסיפור הזה. זאת אומרת, יושבים אנשים, היו בעבדות של 210 שנים, עינויים, עינוי בפרך, ועבדו בהם בפרך, יוצאים משעבוד לחירות. אז מה יש להם לומר? איפה החצילים? אין חצילים? איזה אסון. גרים אותם לארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש, בני חורים, במקום להגיד תודה, הם בוכים לקועם בלילה ההוא. והגמרא אומרת שזה לצערנו חטא לדורות, בחייה לדורות. אני חושב שהבחיינות שיש היום היא פשוט חטא מרגלים, והדברים שאתה הרב ירשוע אומר, זה פשוט תיקון לחטא מרגלים. וזה כל אחד מאיתנו, עכשיו צריך לבוא לומר לעצמו, גם אני רוצה להיות בתיקון חטא המרגלים, אני לא רוצה לצום בתשעה באב הקרוב, לא רוצה לצום בתשעה בתמוז הקרוב, רוצה שיתהפך היום הזה לששון ולשמחה, ומה שנדרש ממני, זה לא לחזור חטא המרגלים, ולהגיד לכל אחד שאתה פוגש אותו, תשמע חביבי, מנסים פה הממשיכי המרגלים לגרום לנו לבכות, כשיש כזה חסד גדול, יש לו אחדות גדולה, יש לו מסירות גדולה, שאין כדוגמתה. פשוט מסירות, אנשים מוסרים את הנפש, חודש אחרי חודש אחרי חודש, חודשים אגבי חודשים, צו אלוהים ראשון, צו אלוהים שני, צו אלוהים שלישי, קמים והולכים, והאנשים הגיבורות שלהם ממשיכות גם כן, ואנחנו צריכים פשוט להגיד כל יום, מזמור לו תודה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, איזה עם, אשרי העם, שככה לא אשרם לשם הלוקה. במקום זה, באים אנשים מבוכים. כל מילה בסלע. אני רק יוסיף שיש מצוות לא תעשה מפורשת בתורה, בשעת המלחמה, אל ירח לבבכם, אל תראו, ואל תחפזו, ואל תארצו מפניהם. יש איסור בתורה. הרמב״ם פוסק שזה איסור מדאורייתא, שאסור להיכנס למצב רוח של מורך לב. אסור להיכנס למצב רוח שאנחנו... נערוץ מפניהם. והאמת היא שיש לנו עוד כמה פרמטרים שמראים שאין לנו גם סיבה שהכל בכלל נראה אחרת. אני אתן עוד פרמטר. אם נבדוק את כמות הערס שאנחנו הרסנו להם, את המדינת טרור המפלצתית הזאת שנקראת עזה, שכל חדר ילדים שם יש כלי נשק, אצל הבלתי מעורבים, הילדים הבלתי מעורבים, הכל מלא נשק. אז אם תסתכל, ממלחמת העולם השנייה, אין ערס ברמה הזאת, וגם שם, כמה ערים נהרסו ברמה הזאת. איזה דרזן, כמובן, הירושימה, נגסקי, אולי עוד אחת או שניים, זהו, זה רמת ערס בלתי נתפסת. אני חושב שכאן זה לא אחד ל-120, אלא אחד ל-1,000 ויותר. שעל כל בית שמרסו לנו בטבח הנורא, אנחנו הרסו להם ארץ. הקנו אותה, מכה ניצחת, אין מה להשוות בכלל. כבשנו את כל השטח, נכון, שיש מחלוקת האם אנחנו רוצים להתיישב שם או לא.
אבל זה לא בגלל שאין לנו את העוצמה הצבאית, אלא בגלל שאנחנו מחליטים בצורת נכונה או לא נכונה, זו עוד סוגיה. אבל אנחנו מחליטים מה אנחנו עושים עם הניצחון. אני רוצה להגיד משהו על מלחמת ששת הימים, על שאלת היום שאחרי. כמה זמן לקח במלחמת ששת הימים הניצחון המזהיר בתולדות ישראל עד שנפתחה המלחמה הבאה? זה נורא, רק אנשים מבוגרים זוכרים, או שהם קראו וזוכרים. שנים. אני הלכתי לבדוק פשוט. המלחמה הבאה התחילה למחרת. ביום השביעי של מלחמת ששת הימים, יום אחרי המלחמה, התחילה מלחמת התשה, שבסוף נרגו בה יותר אנשים מצדנו מאשר במלחמת ששת הימים. הלו? כן. אני בשוק. הרב שמול איתנו? אני איתכם. אתם שומעים אותי? כן, כן, איתכם לגמרי. שומעים כל מילה. אני רוצה להזכיר עוד משפט, מה שאמר רב יהושע. ההתיישבות ביהודה ושומרון, שכולנו חושבים שהייתה יום אחרי מלחמת ששת הימים, היא ממש לא התחילה אחרי ששת הימים. בודדים כן, אבל המספרים הגדולים של ההתיישבות רק היו רק אחרי מלחמת יום כיפור. רק אחרי מלחמת יום כיפור התחילה ההתיישבות הגדולה של, של יהודה ושל השומרון. גם גוש עציון וגם, וגם בלון מורה ואופרה וכל המקומות האלה. כל ההתיישבות שם הייתה רק 6 שנים אחר כך. אחרי תשנת תשין למדל שבו הייתה מלחמת יום כיפור. רק אז עם ישראל הבין שכיבוש בלי התיישבות זה לא הדרך. אם היית מדבר על התיישבות מיד אחרי 6 הימים, האוזנם לא היו קרויות לשמוע את הדבר הזה. לא היו קרויות. הציבור הישראלי לקח לו זמן לעכל את המשמעות של הניצחון, שפירושה התיישבות. וגם אז היו קולות מצננים ומקררים, כמו פרופסור לייבוביץ' שחבש כיפה גדולה מאוד, אבל שום טיפה של קישור לאמונה, לנבואות הנביאים, למה שכתוב בתורה, לא היה לו. שום אמונה, בית המקדש בשבילו היה אסון, ושיהודה ושומרון היה אסון גדול, ובכלל ניצחון יהודים היה בעיניו אסון גדול. וכל הנה והבכי שלו התאים לכל מיני גופים פרוגרסיביים, שמאל, לא יודע איך לקרוא להם, ולאט לאט זה הפך להיות האסון, הנכבה. עד שאפילו יש כאלה שרוצים ללמד את זה בבתי הספר שלנו. מה זה נכבה? מלחמת העצמאות הייתה אסון. מלחמת יום כיפור שתמיד ודאי הייתה אסון. אסור לדבר בשפה הזאת, בשפת המרגלים. אנחנו צריכים לדבר בשפה של משה. אנחנו, כל מי שמאזין עכשיו לתוכנית, ירשום את המספרים שהרב ישוע אומר. רב ישוע, תחזור על המספרים שאנשים יוכלו אחר כך לספר אותם לאחרים. אני רוצה להוסיף עוד פרמטר, אם אפשר. חכים, חכים לשמוע. אנחנו לא סיימנו את החשבון. ציין. יש עוד חשבון. והוא, מה היה הציפיות? הרי כל חברה בעולם הולכת לבורסה ואומרת מה הציפיות הרווח שלי, ואחרי זה יש את המושג עיקו את התחזיות. האמת היא שהמלחמה הזאת עיקתה את התחזיות, מי שפותח את ה... דוברים, הפרשנים, האלופים, כל אלה, על מה יהיה לפני שיצאנו לתמרון, בין שמחת תורה בשבועיים שלושה עד כניסה לתמרון. אמרו שהמנהרות יהיו בתי קברות, ושהמומחים הגדולים מאמריקה אמרו שבכל יום יהיו לנו 30 נופלים, וכן על זו הדרך. ובפועל כמעט אין לנו הרוגים במנהרות. בהתחלה היו קצת דוץ או עוד משהו, הצלחנו אחוזים ניכרים, נכון? עוד לא גמרנו, יש עוד הרבה עבודה, זה מדינת טרור שחפרה וחפרה וחפרה, אבל קרוב ל-40% של המנהרות כבר פוצצו, אין הרוג אחד כמעט. מה לא אמרו לנו על מה שיקרה? הקנו את כל התחזיות. ואולי השבח הגדול והנפלא ביותר
שהיה לנו, זה היה מוצאי שבת קודש פרשת תזריע. שאיראן נכנסה לתוך הזירה, אחרי שבמודיעין מטורף. בכיר איראני הולך בדרך אחרת, כי הוא פוחד מישראלים. ובתוך סוריה, במה שנקרא מעוז של האיראנים, כאילו ברשותם, אנחנו מכים מכה נוראית את האיראנים, והם החליטים להיכנס לזירה בניגוד לכל מה שהיה עד היום, שהיה להם רק זרועות, רק פרוקסי. והם שולחים מה שלא היה מעולם בתולדות המלחמות. 300 טילים, 331 יתר דיוק, טילי אישיות, טילים בליסטיים, כתבאמים, כל מה ש... כל המרין בישין שבעולם, וכמעט אפס פגיעות בנבטים, איזה בניין רעוע. אף יהודי לא נשרט. אף יהודי לא נשרט. אף יהודי לא נשרט, זה בלתי אומן. ואחוזי היהוד של ארצות הברית הגדולה, עם תקציב שעד לא מזמן היה יותר גדול מ-10 המדינות אחריה בתקציב הביטחון. יותר גדול מ-10 אחריה. הם הצליחו להירט 25%, ומדינת ישראל הקטנה הצליחה להירט למעלה מ-90%. לא, הרב, זה שלא פגע. אבל למעלה מ-90% זירות. וטילים הרבה יותר זולים מאשר האמריקאים. יש לנו טילים שהם שישית מעלות שלהם, יש אחד חלקי 14 מעלות שלהם. טילים הרבה יותר זולים, הצלחנו למעלה מ-90%. הם הצליחו 25%. כלומר, האמריקאים ירו 4 טילים כדי להוריד כל טיל, ואנחנו על כל 10 טילים שירינו, הורדנו 9. כן. זה פשוט לא יאומן. וכל העולם, אנחנו חיים תקשורת. אבל מערכות ביטחון לא חיות תקשורת, הן בודקות את העובדות, את העובדות. כל העולם הביטחוני בודק את העובדות ואומר, הוא תופס את המצח, הוא אומר, אין דבר כזה, לא יכול להיות דבר כזה. אמר מי שהיום המנכ״ל של תעשייה אווירית, שליווה מתפקיד זוטר, חבר טוב שלו, יש לו בן אצלי בישיבה, היה פה ברית, דיברנו על זה. אם היו אומרים לנו בתחילת הדרך שאלה יהיו התוצאות, הייתי שולח את מי שאמר לפסיכיאטר. כי זה מופרך לחלוטין, זה כמו שאחד יגיד, אני המשיח. זה מופרך לחלוטין. ואלו התוצאות. עכשיו אני רוצה להגיד עוד דבר. אנשים מאוד מתלוננים על מה שהיה אחר כך, והם שוכחים שאנחנו כבשה אחת בין 70 זאבים, לחץ בינלאומי מטורף, כמו שלא היה אף פעם, אם אפשר סוגריים. אני גדלתי בבית, אבי מורי, עליו השלום, תמיד היה אומר, אם משבחים אותנו באום, באיחוד האירופי, בכל העולם, כנראה קרה משהו נורא והיום, איזה אסון קרה, כשאומרים לנו שבחים. אם מגנים אותנו, כנראה עשינו משהו נכון. אם מגנים אותנו מאוד, כנראה עשינו אף לבפלת. זה הסדר בעולם. יש 70 זאבים וכבשה אחת. לפעמים גם חלק מהכבשה מצטרף לזאבים. כמו כמה יהודים אחים יקרים בארצות הברית שהתבלבלו, ואולי גם בארץ. אז אנחנו בין 70 זאבים, זה לא קל. אז השאלה הייתה האם להחזיר לאיראנים או לא. עכשיו אני רוצה לתאר לכם איך אני רואה את מה שקרה. השבעים הזאבים נובחים, והכבשה עשתה שיקול, נכון או לא, אני לא נכנס בכלל, והחליטה שהיא לא מגיבה באופן דרמטי ללילה הזה של מוצאי שבת קודש תזריע. היא לא מגיבה באופן דרמטי. אז מה היא עשתה? היא אמרה, טוב, אני מסתכלת על איראן, בודקת איפה המקום הכי שמור שלהם, ומכה אותם במקום הכי שמור כדוגמית בשביל שהם ידעו וכל העולם ידע ששכינה שורה בישראל כי השם אלוקכם הולך עמכם להילחם לכם ובאיבכם להושיע אתכם. הם לקחו מכל איראן את הנקודה הכי שמורה ופגעו. זה פשוט בלתי נתפס. הקדוש ברוך הוא שורה בקרב מצביענו, בקרב רמטכ"לנו, בקרב מפקדנו, בקרב התעשייה האווירית שלנו, בקרב כל הלוחמים הקדושים,
ועושה לנו פלאי פלאות, ניסים שלא נראו בכל תולדות המלחמות, ואנחנו מתבכיינים, זה פשוט בלתי נתפס. הרבה היה קורא לזה חוצפה? אני פה חופש לתקן את הרב יהושע, אנחנו לא מתבכיינים. אלא יש חלק שמתבכיינים, אני מלא שמחה והודעה להשם, ואני בטוח שיש יהודים קדושים הרבה ששמחים ומודים להשם. פגשתי הרבה חיילים, של החיילים, אתה מוצא את, את ההסתכלות הזאת שלך של רב יהושע, מה שאתה אומר, הרבה. כן, אבל הרב שמואל, הרב יהושע צודק שכל מי שיושב ורואה את הזוהמה כל לילה ברשתות, אתה יודע, קונה את ה... היא כתבת בחירה, הוא כתב בחיר, מוכרים לנו כל מיני, מראים לנו רק את החושך, וזה נכון, כואב, כל יהודי, כל חייל שנהרג לנו, כואב, עם כל המספרים שאנחנו ברוך השם מראים ניצחון, כל יהודי ויהודי, הרב שמואל בוכה, הרב יהושע בוכה, אני בוכה, וכל עם ישראל בוכה. אבל בסוף צריך לראות את התמונה המלאה. אי אפשר להיות בפוקוס רק על הכאב, מכיוון שכשאתה מסתכל על מלחמה, יש מרחב כולל. הרב יהושע צודק מאוד. אני מקבל את התוכחה של הרב שמואל. הפסוק אומר, אל תראו לי שאני שחרחורת. אם יש כאלה שמשחירים, אל תסתכלו על זה. זה רק שזפת מהשמש. באמת, האומה הישראלית יש לה גבורה, היא מנצחת, היא בוטחת. ואני הסתכלתי על שחרחורת, זה לא בסדר, אני מודה, מקבל את התוכחה. וברוך השם, אני רוצה להזכיר גם בנוגע לכאב את האישה המדהימה הזאת, הדס לוינשטרן, שנכנסה ללוויית בעלה האהוב והיקר לכולנו, ולה כמובן עד ומאוד, שהיה תמצית אהבת חייה, והיא רואה את כולם שפופים, והיא נכנסת ואומרת, רבותיי, תרימו את הראשים, אנחנו הולכים ללוות גיבור, תרימו את הראשים. וגם בקרב הזה אנחנו הולכים בגבורה, עם ראש מורם, לא מוקים מהכאב ונופלים, אלא כואבים, גיבורים ומנצחים. הרב יהושע, אתה עשית המנחה קלה. לקחת את הרב, את הצדיק הזה, לוינשטרן. אני רוצה לספר לך, שיצא לי ביום שישי לדבר עם האבא של החייל שהתאבד. כן. מפעיל דיניין, מזרחי. כן. ודיברתי איתו, והוא סיפר לי על הבן שלו שחודשים ארוכים הוא הפעיל דיניין ושלוש פעמים הוא נפצע והמשיך להתנדב, המשיך, לא ויתר, ועבר טראומה והמשיך. הוא אומר, אני לא אשאיר את האחים שלי חטופים, אני לא אשאיר את החברים שלי בלי המפעיל דיניין. וקיבל צו פעם נוספת, לא עמד בזה. ואמרתי לאבא שלו, תשמע, אני אומר לך, אני מקנה בך, יש לך בן צדיק, יש לך בן גיבור. אסור להסתכל רק על הנקודה הזאת של המשבר, שהיא נקודה כואבת, אין ספק. אבל תסתכל על העובדה שאתם חינכתם וגידלתם בן, שנשוי עם ארבעה ילדים, שבמסירות נפש, חודשים על חודשים. על זה צריך להסתכל. גם על מקרים שנראים לכאורה כישלון וכאב, ובכלל שמישהו יחכה את המעשה הזה. גם שם, באמת מדובר בגיבור. ואני שמח שהמדינה סוף סוף הכירה בזה. שבן אדם ממש מסר נפש. עם ישראל צריך להתגאות בלוינשטרן ובכל הגיבורים האלה, וממש אנשים שאתה אומר, מי גידל את אלה? מי גידל את הילדים האלה? מי גידל את הגיבורים האלה? איפה הם גדלו? באיזה בית מדרש? באיזה בית? באיזה מקום? אבל גם אלה שכשלו, גם אלה הם דגלו עליי אהבה. אני אומר את הדברים האלה כי זה כואב. כי זה כואב מאוד, ואף על פי כן אנחנו צריכים לדעת,
גם האנשים האלה, שגם דיברתי עם אמא אחת, שהבן שלה נהרג מדוץ. היא, לא אמא, סליחה, אישה, שבעלה נהרג מדוץ. אמרתי לה, זה נקודה כואבת. אבל אסור להסתכל על הנקודה הזאת, ולראות את הכל דרך הפריזמה הזאת. תסתכלי על העובדה שבעלך לחם במסירות שאין כדוגמתה. רק על המלחמה במסירות הוא צדיק יסוד עולם. רק זה לבד, כל כך הרבה חודשים, במסירות שאין כדוגמתה. כל יום שלו במסירות זה לא נתפס. המעלה שלו. כל כך הרבה חודשים, נלחם יום אחרי יום, נמצא בחזי של החוד של החוד, את צריכה פשוט לדעת שגם הוא וגם את, גם את והוא וגם הילדים שלכם, הם בעלי זכות עצומה, כך פוסק הרמב״ם. שמעתי ששאלו את רב חיים קניאבסקי, האם יש דין של הרוגי מלכות, שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, למי שנהרג בדוץ. והוא כדרכו אמר לעיין בתפארת ישראל על המשניות באיזה מקום ששם עוסקים בסנדל המסומך שהיה אז מעשה במערה שפחדו שהאויבים באים והרגו אחד את השני, והתפארת ישראל אומר שיש להם דין הרוגי מלכות. יותר לכן רבנו רב צודה אמר על מי שנהרג בתאונת דרכים בצבא, לכתוב על המצבה השם יקום דמו. כי לולי שהאויבים רוצים להשמידנו, הוא לא היה עושה את הנסיעה הזאת. אז זה חלק מהמלחמה. וברור שאדם שנלחם וירו על הדין עין שלו כל כך הרבה טילים, והוא אפילו נפצע 3 פעמים, וכשהגיע עוד צו הוא קרס, זה השם יקום דמו, זה קדוש עליון. גם הוא יש לו ודאי צעד גדול, שזה הרוגי מלכות, שאין כל בריאה יכולה לעמוד עם חיצתה. מה לי הרוג על ידי קליה, מה לי הרוג על ידי פצצה, מה לי הרוג על ידי כלי אחר, מה לי הרוג על ידי קריסת מערכות, שאי אפשר. נכון שכמובן, שאם נדון רק על המעשה הזה, הוא מעשה אסור בתכלית האיסור, אבל מצד המעשה הזה אנחנו יכולים להגיד על אדם כזה אונס רחמן הפטרי. ואחרי שאונס רחמן הפטרי, אז המסירות הבלתי נתפסת של היהודי הזה היא זו שעמדה מול האויב ושגרמה לו בסוף הקריסה. כן, כמו שזה ינחם את המשפחה. נחם את כולנו בעזרת השם, השם ינחמנו בביאת משיח צדקנו, ינחמנו בניצחון הרבה יותר גדול, לא ניצחון שאנחנו רוצים להשמיד את הרע, אלא הניצחון האמיתי העתידי, ושנהפוך את כל העמים לקרוא שפה ברורה בשם השם. אמן. הרב ישוע, אני רציתי להעיר רק על מספר אחד שהרב אמר. הרב השווה את מספר החללים הקדושים שלנו, להבדיל אלף אלפי הבדלות, למספר של החמאס מפרסם שם בתוך עזה. אז א', המספר הוא כבר ב-37,000, ולא 36,000, וב', זה לא כולל את ה-10,000 שהם אומרים שקבורים מתחת להריסות, שהם לא מצאו וכנראה לא ימצאו. כך שהמספר הוא באמת 47,000. אני מסכים לגמרי. אני לא אומר את זה רק כדי שלא יהיה במה להתאפס, כדי להחליש את החדות של האמירה. אבל האמת היא שיש להם 10,000 נעדרים לפחות. נעדרים ידועים. כנראה שיש נעדרים לא ידועים. והמספר הוא ודאי מטורף. אז אני רוצה לומר לכל מי ששומע אותנו עכשיו, אם אתם רוצים לתקן את חטא המרגלים, ואתם בטוח רוצים, תקחו את הנתונים האלה, תקשיבו פעם נוספת לשידור של התוכנית הזאת, תרשמו את כל המספרים שהרב יהושע אמר, ותקבלו על עצמכם לומר את זה לפחות ל10 אנשים. ככה תעשו. תגידו לעצמכם, אנחנו נלך להפיץ את זה. כנגד כל
המרגלים שמנסים לשבור את הרוח, אנחנו נקיים מצוות עשה מן התורה לחזק את הרוח. מה לחזק את הרוח? הנה, אתם שומעים את המטוסים מעלינו. אז זה מה שזה. שולחים להחית את אויבינו. רב יהושע, סיפרתי לפני שעלית לשידור, לרב אבי, שאנחנו בשמחת תורה, כל השיעורים, כל התפילות, שומעים את המטוסים, מאות טיסות, של טיסים מעלינו, ללכת להחריט את הרשעה בחיזבאללה, וגם את הטילים שהם ירו עלינו, את האזעקות, זה היה ממש כמו מתן תורה. ענן, אש גדולה. אבל ברוך השם, אלינו זה אש של גאולה, וזה ענן של גאולה. אשרנו, זכינו. ברוך השם. אבי ישוע, שוכח גדול. ממש שוכח גדול. אנחנו יודעים שאנחנו הוצאנו את הרב מעוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור, אנחנו מודים לרב מאוד, אבל חשוב מאוד שעם ישראל ישמע את הדברים האלה. זה גם שיעור, גם בגלל ישראל זה שיעור, מה? זה לא דין של שיעור? לא, אינו דומה שיעור של 200 חבר בישיבה לשיעור של 30 אלף איש ברדיו לישראל. אלו דברים שאין להם שיעור. עזרת השם, שדברים, עזרת השם שנזכה לכוון לשם שמיים בהם, ויחזקו את ישראל, ויהפכו את לבבינו לאהבה ולירה, ו... לגבורתם של ישראל וניצחונה בעזרת השם במהרה בימינו. אמן ואמן. אמן ואמן. תודה רבה רב ישוע. תודה רבה לכם רבותינו, כל טוב. תודה רב שמואל. שכוח גדול. הרב, זה פשוט לפתוח את העיניים, יש לנו רק עוד 4 דקות לשידור, אבל זה פשוט לפתוח את העיניים לציבור. ויש לי עוד משפט אחד לומר מאוד חשוב. כשאתם מתפעלים את התפילה הבאה שלכם, או כל התפילות הבאות שלכם, כשאתם אומרים, על ניסיך שבכל אימנו, על ניסיך וטובותיך שבכל עת, תחשבו על המספרים האלה. מודים. כשאתם אומרים במודים, כשאתם אומרים, מזי גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, תחשבו על המספרים האלה, שהקדוש ברוך הוא מזי גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה. כשאתם אומרים, בתפילת ערבית, אשם נפשנו בחיים ולא נתן למות רגלנו, המדריכנו על במות אויבינו, וירם קרננו על כל שלנו, אל עושה נקמה בפרעו, לומר את המילים האלה, ולחשוב על מה שהקדוש ברוך הוא מדריך אותנו, עושה לנו נקמה בגויים, נקמה בכל אויבינו ושונאינו. זה פשוט לכוון בתפילה, יש כל כך הרבה מקומות בתפילה שצריך לכוון, כשאתה מתבונן במספרים החשובים האלה, מספרים מאוד חשובים, שצריך לחזור ולשנן אותם, ולומר אותם כל הזמן. במיוחד כשיש אנשים ש... אוחזים במנהג המרגלים לבכות ולבחיין ומצדיקים את הפלמה, לא אכפת לך מהרוגים. אז אני רוצה לומר לכל המאזינים, רב אבי ברמן, תרשה לי מילה אחת לומר, אני הכי יקר למאזינים, משמחת תורה, אני איתו הייתי בחלק מהמקרים, והרבה מקרים שמעתי רק מרחוק. שהוא מסתובב ומביא תורמים מחוץ לארץ לחזק את החיילים ולחזק את הסוחמים ולחזק את המשפחות השקולות ואת ה... כל המקום, אנחנו נמצאים שם, נמצאים בבתי חולים ונמצאים עם, עם הפצועים ונמצאים עם המשפחות, קשה לי לומר שקולות, הגיבורות, עם החיילים הגיבורים. אנחנו נמצאים, מרגישים את הצרה. אנחנו לא מתאמים מהצרה, לא חיים באיזשהו סרט. מכירים את כל הכאבים. עד כמה שידינו מגעת. אבל יודעים שהחובה שלנו היא לראות יחד עם כל הכאב את הטוב. אי אפשר להתעלם ממנו. אי אפשר להתעלם מהטוב שכך שהוא עושה לנו. זה פשוט חובה להסתכל על זה. חובה להודות להשם. טוב להודות להשם. טוב להודות להשם, וזה אומר לשמך עליון. וכשאתם אומרים נשמת כל חי, בשבת, ומזמור לצדך בכל יום, תחשבו על הדברים האלה. תאמרו אותם מאום כדליבה, תאמרו אותם בשמחה. בשמחה. יש פסוק אומר, על זה שעם ישראל מכה את אויביו, שהרשעים קלים וצדיקים יעזו לפני אלוקים ויסיסו בשמחה. כך אומר תהילים, סמכה, תקראו את המזמור הזה, זה מזמור חשוב מאוד.
זה מזמור שמדבר על השמחה שאנחנו צריכים להודות להשם וכל הניסים שעשה לנו. גם מה שקורה באירופה, גם מה שקרה עם הטילים, גם מה שקרה בחילוץ של החטופים, בכלל מה שקורה בכל המלחמה הזאת. יסיסו בשמחה. אני זוכר כמה הרב אליהו, אבא עליו השלום, היה חוזר על המשפט הזה של יסיסו בשמחה. שצריכים פשוט להודות, להודות, להודות. חזקו ואימצו. תודה רבה למורן ורבן רב שמואל אליהו הבר שלי צפת. כן. תודה שהרב פותח לנו את העיניים, תודה רב יהושע שפירא שפותח לנו את העיניים, כי יש כל כך הרבה, כל כך הרבה טוב בתוך המלחמה הזאת, שהיינו שמחים שהיא תיגמר מזמן ושנשיג את כל המטרות שלנו, אבל בינתיים יש עוד הרבה עבודה. ובזכות החיילים הגיבורים שלנו ובני המשפחות שלהם, אנחנו ברוך השם זוכים, זוכים, זוכים. אז תודה לכל אלה. תודה לכל החיילים שלנו, לכל הגיבורים שלנו, תודה לכל כוחות הביטחון, תודה לכל אלה שמתנדבים ועוזרים, וירצון שבעזרת השם נראה רק הצלחות, נראה רק הצלחות, ושהמספרים שהרב יהושע עדים אותנו איתם רק יגדלו ויגדלו, בגלל שבצד שלנו לא יתווספו מספרים, אלא רק אצלהם. תודה רבה מורנו רבנו רב שמואל אליהו רבה רשתי צפת, תודה למיכאל אנקרמן, כאן אבי ביום מסיים את התוכנית לערב שבת פרשת נשות תשפ"ד דלד, ובעזרת השם ניפגש מחר כאן ברדיו גלי ישראל בשעה 12 כמו כל יום שישי בתוכנית חיים קהל לחיים מורנו רבנו רב שמואל. תודה רבה, לילה טוב, בשורות טובות, גאולה שלמה.